הארץ, ואני קיבלתי, ואני קיבלתי בנר הזה, וזה מאוד עזר. הגיעה אליי נערה, נערה, נדעת, עד עשר, שעשו לה כפתורים, אבל היא נורא סובלת מהכאב אוזניים, והפרופסור אמר שהיא יכולה ללכת לבריכה, בלי בעיה. והיא הגיעה אליי שנורא נורא כואב, ובאמת ראיתי, הסתכלתי בתוך האוזן, מה אני רואה שם? כי הכפתור הזה נעלם, אבל הכפתור הזה נשאר שם בפנים, עם שעבה, וזה מה שגרם לה לממש כאבים חזקים. לא רציתי להתעסק עם זה, כי יכולתי, אבל לא רציתי, אמרתי, בבקשה ללכת לפרופסור, שיראה מה יש שם באוזן. לא מתעסק עם דברים כאלה, לא רוצה, אבל בהחלט נאירופי, אבל יש לי בקשה. נשים, אתן יכולות ללכת לקנות את הנר הזה בבית מרקחת, אבל אסור לכל אחד לעשות. כי יכול להיות אולי יש חור באור הטוב, אז אסור לעשות את זה. אז בבקשה, אנחנו צריכים להיות כן רופאים של עצמנו ושל הילדים שלנו, אבל לא במקרה הזה. ללכת ומטפל טוב, שבאמת יעשה את הנר הזה. ובכלל גם של עצמנו, זה טוב מאוד, פעם בשנה, לעשות ניקוי, כמו שאנחנו עושים ניקוי לגוף, אז גם ניקוי לאוזן צריך עם הנר הזה. ואני אספר לכם, גיסי, כל הזמן אומר, אני שומע רעש של טרקטורים, של פריג'ידר. ואתה יודע, אין נביא בעירו. אמרתי, תשמע, בוא אני אעשה לך פעמיים בשבוע, אני אעשה לך את הנר הזה, ואתה תרגיש קצת יותר טוב. אני לא מבטיחה לך שאני, שאתה... זה נגד רעשים כאילו? מעולה, זה מעולה. ואני רוצה להגיד לכם, אפילו היום בערב הוא הגיע אליי, שאני אעשה לו את הנר הזה. באמת, מה שאני עושה לו, אני פשוט אספר לכם בשביל עצמכם, שאתם תדעו מה אפשר, איך אפשר לרפות כל מיני דברים. וחייבים לעשות את זה כאילו כל שבוע, תקופה ארוכה או שמפסיק עם זה? חבריה, יש מקרים שצריך לעשות את זה 10 טיפולים, יש מקרים ש4 טיפולים. יש מקרים, כל בן אדם... לא, יש לי אחת שבעלה עם צפצופים. טוב, רגע, בואי, חבל על הזמן, חבל על הזמן. גם בשעבה באוזניים לילדים. מצוין, מצוין. אז באמת הוא מרגיש הרבה יותר טוב, הוא כבר לא שומע, לא את הטרקטור ולא את הפרישידר. עכשיו הוא שומע את אשתו לפחות.